הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, איך בן אדם יכול לחזק אצל עצמו את חוויית האחדות? מה זאת אומרת חוויית האחדות? כפי שכבר הסברנו, הסבל והאושר של האדם תלוי אך ורק בדבר אחד ויחיד. הסבל והאושר של האדם לא תלוי באם אדם חושב שהמציאות רעה, והסבל של... והאושר של האדם לא תלוי באם אדם חושב שהמציאות טובה. הסבל של האדם גם לא תלוי במה שיש או אין לאדם. הסבל של האדם תלוי אך ורק בעד כמה האדם תופס את הדברים בצורה אחידה. ככל שהאדם חווה את הדברים בצורה יותר אחידה, ככה האדם טוב לו יותר. דיינו, ככל שאדם פחות עושה נפרדות בין זה טוב וזה רע, ולא משנה אם הוא אומר ששניהם רעים ולא משנה אם הוא אומר ששניהם טובים, מעיקר שהוא עושה פחות הבדלה, ככה טוב יותר לאדם. והשאלה בעצם שנשאלתי זה איך האדם יכול לחזק אצל עצמו את חוויית האחדות. ומה זאת אומרת? כי הרבה פעמים האדם מגיע למצב שבו הוא אומר, אני מבין בשכל שלי שהכל אחד, אני מבין בשכל שלי שהכל זה זה אחד לחלוטין, אבל אף על פי כן ברמה הרגשית אני לא מרגיש את מה שאני מבין. ובעצם השאלה זה איך אפשר לחזק את הרמה החווייתית. והתשובה לשאלה הזאת, שמי שרוצה לחזק אצל עצמו את החוויה שלו של האחדות, של הכל טוב והכל אחד, וגם ברמה הכללית, מי שמבין איזה משהו ואומר אני מבין שזה ככה אבל אני לא מרגיש את זה, בן אדם שרוצה לחזק את הרגש שלו של הדברים שאותם הוא מבין, הדרך לעשות את זה זה על ידי התבוננות. מה זאת אומרת התבוננות? בן אדם צריך לקחת את הדבר שאותו הוא חושב שהוא מבין ולהתבונן בו. במה הוא צריך להתבונן בו? קודם כל להתבונן בו, לנסות להבין אותו, לנסות להבין טוב יותר את הדבר שאותו אתה מבין, לנסות להבין אותו עוד יותר טוב. ויש פה כמה היבטים. אחד ההיבטים זה בן אדם, נגיד לדוגמה הנושא של האחדות, בן אדם אומר אוקיי, הבנתי שהכל אחד אבל אני לא מרגיש את זה. עכשיו ההתבוננות של האדם צריכה להיות כיצד האחדות הזאת באה לידי ביטוי בכל דבר ודבר. זאת אומרת, אם האדם חושב שהרעיון שאומר שהכל אחד, שהכל אחד ושהכל טוב, אם הרעיון הזה הוא רק איזה רעיון פילוסופי או רעיון תיאורטי, במקרה כזה באמת האדם לא מרגיש את לא באמת מרגיש את השכל הזה. ומה שאדם צריך לעשות זה להתבונן ולבדוק כיצד השכל הזה בא לידי ביטוי בחיים שלי. זאת אומרת, בן אדם צריך לקחת את החיים שלו, את הדברים שקורים לו בחיי היום יום, ולנסות לראות איפה בחיי היום יום שלי אני יכול לחוות שמה את התפיסה של האחדות. זאת אומרת, לקחת את השכל הגדול של האחדות ואת השכל הגדול שאותו רוצים להטמיע ושאותו רוצים להרגיש, ולנסות לראות איך הוא בא לידי ביטוי בחיי היום יום. לדוגמה, במקום עבודה שלך קורה לך ככה וככה, אוקיי, עכשיו תנסה להבין איפה אני רואה פה את האחדות, איפה אני רואה את ההשתוות של המקרים. זאת אומרת, בן אדם צריך לצאת מהמחשבה המופשטת שלו שבה נדמה לו שהכל אחד ושהכל טוב, וצריך עכשיו לקחת את זה לרמה המעשית. בן אדם צריך להגיד אוקיי, איפה עכשיו בחיי היום יום אני יכול לחוות את הדבר הזה. בן אדם צריך לקחת את הבעיות היום יומיות שלו. לדוגמה, נגיד בן אדם נגיד שמחפש עבודה ולא מוצא עבודה, בחורה שמחפשת זוגיות או מישהו שמחפש זוגיות ולא מוצא זוגיות, בן אדם צריך לקחת את הסיטואציה הזאת ולהגיד רגע אחד, למדתי שהכל טוב ושהכל אחד, או למדתי שהכל אחד, איך אני באמת יכול להבין שבאמת הכל אחד? איך אני באמת יכול לקבל את עצמי בכל מצב? איך אני יכול באמת לאהוב את עצמי בכל מצב? מישהו מעצבן אותך, אוקיי, תשאל את עצמך, אמרנו שהכל אחד, נכון? אז איך אני באמת יכול להתייחס לדברים האלה בצורה זהה? איך אני יכול לקבל את האדם שפוגע בי בדיוק כמו שאני אוהב בן אדם אחר שעוזר לי? בן אדם צריך לנסות לצאת לעבור מהשלב של המחשבה הכללית שהכל אחד, ולנסות להוריד את זה לרמה הביצועית יותר, לרמה לאו דווקא, זה לא פעולה שמבצעים אותה, צריך לחדד. ההבנה של האחדות היא לא פעולה ביצועית. זה לא שאם אתה מבין שהכל אחד, אז עכשיו אתה מתחיל לעשות דברים אחרת. אתה עושה את אותו דברים, את אותם הדברים אותו דבר. החוויה שלך משתנה, ואדם צריך לקחת את החיי היום יום ולראות איך השכל שאותו הבנתי, איך הוא בא לידי ביטוי בחיי היום יום. כנ"ל אפילו במקום עבודה, סתם ברמה גם הפשוטה יותר. הבנת שאתה צריך לעשות איזה משהו? אוקיי, עכשיו בוא תנסה לראות איך זה בא לידי ביטוי ברמה המעשית. זה דבר אחד. דהיינו, בעצם אמרנו, אם יש לך ידיעה, הבנה, ואתה רוצה להרגיש אותה יותר, מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את ההבנה הזאת ולהוריד אותה מרמה של שכל מופשט לרמה של דברים יותר מוחשיים. זאת אומרת, אתה צריך להבין איך השכל הזה שהבנתי אותו, איך עכשיו הוא רלוונטי למה שאני עובר בחיי היום יום. זה דבר אחד.
הדבר השני שהוא חשוב ביותר ושהוא השורש של הכל ושאם יש אותו לאדם יש לו ממלא את הכל זה הנושא של המילה אמת. בן אדם שרוצה לחזק אצלו חוויה מסוימת, דיינו הוא יודע משהו והוא רוצה להרגיש את זה יותר טוב, מה שהוא צריך לעשות זה פשוט לאמת את הדבר שאותו הוא יודע. ואני אסביר. כל זמן שהאדם לא מרגיש את מה שהוא יודע, זה אומר שהאדם לא מספיק יודע את מה שהוא חושב שהוא יודע. זאת אומרת, אם הבנת איזה משהו ואתה עדיין לא מרגיש אותו, נגיד שהבנת שאתה צריך להאמין בעצמך, או נגיד שהבנת שאתה צריך לא להאמין בעצמך, או הבנת שהעולם טוב, או הבנת שהעולם רע, זה לא משנה. כל זמן שהאדם עדיין לא חווה את זה בשלמות, זה בגלל שההבנה עדיין לא נמצאת אצלו בשלמות. עדיין יש פער בין, הפער בין השכל לבין הרגש נוצר מכך שאין אחדות בין השכל לרגש. כי הרגש אומר לבן אדם, תקשיב, עוד לא הבנת את זה בשלמות. כל זמן שהאדם לא מרגיש את מה שהוא יודע, זה אומר שהוא עדיין לא הבין מספיק טוב את מה שהוא יודע. ומה שהאדם צריך לעשות בפועל זה פשוט לאמת את הדבר. לדוגמה, הבנת שהכל טוב. עכשיו אתה אומר, רגע, אבל למה אני לא מרגיש שהכל טוב? תשובה, אתה עדיין לא אימתת את זה שהכל טוב. מה זאת אומרת בפועל? בפועל זה אומר שעליך להגיד הכל טוב? לא, אולי הכל רע. אתה צריך לתקוף בהפך. זאת אומרת, אם עכשיו אתה רוצה להשריש בתוכך את ההבנה של הכל טוב, תנסה לשאול את עצמך, מי אמר שהכל טוב? אולי בכלל הכל רע? תנסה לעשות בפוך על הפוך. תשאל את עצמך, אני אומר שהכל טוב, ואני לא מרגיש את זה. אז מה אני מציע? אני מציע, מעכשיו תשאל את עצמך, מי אמר שהכל טוב? אולי בכלל הכל רע? תחפש את האמת, אל תפחד. למרות שאתה רוצה להבין שהכל טוב, למרות שאתה רוצה להרגיש טוב, אל תפחד, תחפש את האמת, כי האמת עדיפה יותר מכל דבר אחר. אם הכל רע, אז הכל רע, אם הכל טוב, הכל טוב. העיקר בסופו של דבר שתבין שהכל אחד. הרעיון שבן אדם צריך לאמת את הדברים שאותם הוא יודע. הבנת דבר מסוים? עכשיו תאמת אותו, תשאל את עצמך, האם הדבר הזה הוא באמת אמיתי? אולי ההפך, מי אמר? זה שאני חושב שהכל טוב, אולי לא הכל טוב, אולי הכל רע. זה שאני חושב שאני צריך לעשות ככה וככה, מי אמר? אולי בכלל אני צריך לעשות את ההפך. פשוט תנסה לאמת את הדעות השונות בתוכך. זאת אומרת, קח את הדבר שאותו אתה רוצה לחזק אצלך, תציב מולו את הקונטרסט שלו, את ההפך שלו, ועכשיו תאמת עם עין בין שתי הדעות האלה. וגם תאמת אותם, תאמת אותם עם א'. מה זאת אומרת תאמת אותם עם א'? תאמת את הידיעה שלך. זאת אומרת, הבנת שהכל טוב, עכשיו אתה לא מרגיש את זה? אין בעיה, תאמת את זה שהכל טוב. אם הכל טוב, תבין למה זה הכל טוב. מי אמר שזה טוב? אולי זה רע. תשאל את עצמך, מה ההבדל בין טוב לרע? מי אמר שזה טוב? מי אמר שזה רע? ואחרי שתבין מה ההבדל בין טוב לרע, עכשיו תשאל את עצמך, למה אני אומר שהכל טוב? אולי בכלל הכל רע? מי אמר שהכל טוב? איך? למה בן אדם מניח שהכל טוב? אני אומר שאם בן אדם, אם המציאות רעה, ותבין שהיא רעה, תרגיש הרבה יותר טוב מאשר אם המציאות רעה ותחשוב שהיא טובה. עוד פעם, אם המציאות רעה, ותבין שהיא רעה, אתה תרגיש הרבה יותר טוב מאשר מישהו שחי במציאות רעה וחושב שהיא טובה. וגם להפך, אם המציאות טובה ותרגיש, ותחשוב שהיא רע, ברור שתסבול, אבל אם המציאות טובה ותבין שהיא טובה, אז תרגיש הרבה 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 יותר טוב. הרעיון הוא שבן אדם צריך לאמת עם א' את הדברים שהוא יודע, על ידי זה שהוא מאמת אותם עם עין אחד מול השני. אתה אומר שהכל טוב? אין בעיה, מי אמר שהכל טוב? אולי לא הכל טוב. אתה אומר שאתה רוצה את הדבר הזה? מי אמר שאתה רוצה את הדבר הזה? אולי לא. תתחיל לעשות אימות בין הדעות השונות. ועל ידי שבן אדם מאמת עם עין בין הדעות השונות, על ידי זה הוא מאמת את הידיעה שלו. ואז הוא מגיע לידיעה שלמה, ואז הוא באמת יודע בלב שלם מה האמת. ועל ידי שהאדם יודע ידיעה בלב שלם מה האמת, על ידי שהוא כמובן מאמת, הוא בודק אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון, מי אמר אולי ההפך, אולי ההפך. בסופו של דבר בן אדם מגיע לידיעה אמיתית, ואז במילה גם החוויה הופכת להיות אמיתית, ואז כבר אין קונפליקט בין השכל לבין הרגש, כי שניהם מרגישים את אותו דבר. ונסכם, הדרך לחזק את את ההבנה, הדרך של האדם להביא את עצמו לכך שהוא ירגיש את מה שהוא מבין, יהיה לידי שהוא מאמת בשלמות מוחלטת את מה שהוא יודע. ושיהיה לכולם המשך של שלמות מוחלטת. תודה.